הפנסיונר פתאום התאהב, הזקן החליט להתחתן. רצה שולחן מיטה ארוחה, וכל מה שאישה נותנת לך. ואם לחלה יש גם חסכונות, שיקנסו לחשבון משותף לפחות, שתהיה יפה וגם נעימה, ותחזיק את הבית כמו מלכה. מקהלת הסבתות, אהבה, אהבה משגעת כולם, חלום עתיק של כל העולם. המקהלה וגם רודף נשים ותיק, עוד מסוגל לתת קצת סווינג. שמעו הנינים והנכדים כמה סובל הסב בפנים, עשו מיד ישיבת חירום, נפתור לסבא את הסיפור. יש לו פנסיה ודירה, כל כלה תגיד איזה מציאה. יש גם מכונת כביסה, מיקרוגל, מי תסרב לחתן כזה בכלל? מקהלת הסבתות, אהבה, אהבה מסוכנת נורא, אבל כולם רוצים אותה, גם אם אתה כבר בן 100, עוד אין לך מנוחה ממנה. מיד יצאו כל הנכדים לפרסם את הסב בכל העיתונים, ברדיו בשלטים ועיתונים, החתן עדיין חי וקיים, ולא נשאר מקום שקט בלי מועמדת לחתונת אמת. שימו לב, חתן, פנסיה, דירה, מכונת כביסה, מיקרוגל. עזבו אותי כבר סבתות יקרות, כולם אל תפחד, יהיה בסדר. מקהלת הסבתות, ככה העולם כולו עובד על אהבה שלא נגמרת. עכשיו הוא רק מחפש מסתור, לא שותה, לא אוכל, לא ישן. ומה אתם הייתם עושים במקומו כאן? הוא מסתתר אצל חבר בכפר, כי אין כבר מקום שקט בעולם, אין בעולם פינה אחת להסתתר מכל הקלות. מקהלת הסבתות, צרה גדולה. מים, תביאו לי מים בבקשה. המקהלה בלחש, חתן